שלום לכם, לילה טוב, אני שמחה שהצטרפתם אליי לחדשות הלילה, מיד כל ענייני היום, אבל קודם זה. נדמה שהקלף החזק של כל מצביע רלב, רק לא ביבי, הוא הספינות. כל התיקים האחרים שהם מתנהלים בבית המשפט נראים באמת קטנים וטיפשיים. אבל כתב האישום שלא הוגש נגד נתניהו, הוא קלף אות הקלון של נתניהו. נזכיר, התנועה לאיכות השלטון, בן כספית, כמו גם אנשי תקשורת אחרים, טוענים שבגלל נתניהו וטובות הנאה שהוא רצה לגזור מעסקת הספינות, בוטל מכרז בינלאומי שכבר פורסם, ובמקום ספינות קטנות מדרום קוריאה, נקנו ללא צורך ספינות גדולות מטיסנקרופ הגרמנית. הנה דברים שפרסם בן כספית רק באוקטובר האחרון, הכריחו את המערכת לבטל את המכרז והעלו את גודל הספינות מ-1,200 טון ל-2,000 טון. כאלה תחמנים, אה? אבל מה מתברר? שהמכרז הבינלאומי שהוציא חיל הים עוד לפני הלחצים שהופעלו עליו כביכול, כולל המפרט שנשלח למספנות הקוריאניות, היה לספינות גדולות של 1,800 טון. כך על פי החשיפה הערב של מוטי קסטל שלנו כאן בערוץ 20. מה עוד מתברר? שכולם חשבו שעדיף לקנות מהגרמנים ולא מהקוריאנים, כולל אגב בן כספית בזמנו. וברגע שהגרמנים נתנו מחיר טוב יותר, ביטלו את המכרז הבינלאומי וחזרו לקנות מהם כמו בימים עברו. אבל למי יש כוח להקשיב ולהיכנס לפרטים? יש מי שהחליטו שנתניהו מושחת ועכשיו הם רק מחפשים הוכחות לזה. לפעמים זו לא אהבה שמקלקלת את השורה, זו השנאה שפורסת רשת כשהספינה יוצאת לים. ועכשיו לשאר חדשות היום. תשעה ימים לבחירות והמועמדים מעלים הילוך, ראשי המפלגות המשיכו במסע הקמפייני ברחבי הארץ. נתניהו ביקר היום בהתיישבות החדשה, במעלה אדומים, בכפר עציון ובבית שמש. לפני זמן קצר הוא הגיע לאצטדיון טדי שבירושלים, להביע תמיכה בקבוצת הכדורגל ביתר ירושלים ששיחקה נגד כפר סבא, ואמר בהתרגשות שזהו המשחק הירוק הראשון בהיסטוריה. שמעתי הערות על כך שהייתה לו עניבה אדומה, אבל בסדר. יאיר לפיד נצפה בבית החייל ובמוקדים שונים יחד עם פעילי המפלגה שלו. נפתלי בנט המשיך במסע פרנסה, בין היתר המשיך לבקר בבתי עסק בעיר פתח תקווה שנפגעו ממשבר הקורונה, וגדעון סער קיים גם הוא מספר הצהרות תמיכה. אנחנו נרחיב בעניין הזה בהמשך המהדורה. בעניין אחר, הפרסומים שלפיהם לאחר שלא אושר נתיב הטיסה של נתניהו על ידי ממלכת ירדן וכך שבוטלה טיסתו לאיחוד האמירויות, ראש הממשלה נתניהו הורה לנקוט בצעד חריף ולסגור את המרחב האווירי בין ישראל וירדן, החלטה שבסופו של דבר בוטלה. לאחר פרסום הדברים, שר הביטחון גנץ אמר הערב שראש הממשלה נתניהו פוגע בביטחון הלאומי של ישראל, והוסיף, הניסיון לעקוף את מערכת הביטחון ומערך החוץ מערער את מערכת קבלת ההחלטות התקינה במדינה, כך גנץ. כאמור, נמשיך בעניינים האלה בהמשך. קורונה עכשיו, לצד ירידה משמעותית במקדם ההדבקה מזה 4 חודשים, נרשם היום ציון דרך עצוב. מניין הנפטרים מנגיף הקורונה עלה מעל 6,000, וכרגע אנחנו עומדים על 6,008 אנשים שנפטרו. במקביל, משרד הבריאות עדכן הערב את מפת התחלואה הארצית בהתאם לתוכנית הרמזור, ולפי העדכון, יישובים רבים הפכו את צבעם מאדום לכתום, כך שרק 26 ערים ויישובים נותרו בצבע אדום, ומוסדות לימוד רבים ייפתחו בימים הקרובים. עכשיו לפרשת יהודה משי זהב, המשטרה הודיעה הערב כי הוחלט לפתוח בחקירה נגדו בחשד לביצוע עבירות מין. החקירה הוטלה על היחידה הארצית לחקירות הונאה, להב 433. משי זהב טרם זומן לחקירה, אבל מאז מועד פרסום התחקיר נרשמו פניות נוספות לארגון מגן שמסייע באיסוף העדויות. לאסון הזפת, משרדי הפנים, הגנת הסביבה והבריאות הדכנו היום את רשימת החופים בהם הסתיימו פעולות הניקיון וכמות הזפת שבהם נמצאה תקינה ולכן תתאפשר בהם פעילות. מרבית החופים הנקיים נמצאים ברצועה הצפונית מנהריה ועד לחופי תל אביב. משרד החוץ של קוסוב, אנחנו לעניין אחר, משהו משמח.
משרד החוץ של קוסובו הודיע על פתיחת השגרירות בירושלים. הנה זה, כזכור בחודש שעבר, חתמו ישראל וקוסובו על הסכם לכינון יחסים דיפלומטיים בין המדינות, והיום נחתם. לסיום, תחזית מזג האוויר, הערב והלילה יהיה מעונן חלקית עד מעונן, בדרום, מישור החוף ובצפון הנגב ייתכן ערפל, מחר יוסיף להיות מעונן חלקית ותחול עלייה בטמפרטורות, משעות אחר הצהריים ייתכן אובך, בשלישי יתקרר וצפוי גשם מקומי, בעיקר בצפון הארץ. עד כאן המבזק שלנו, ועכשיו מצטרף אלינו כתבנו הפוליטי, הלל ביטון רוזן, לילה טוב לך. לילה טוב, שרה. טוב, אז אנחנו 9 ימים לבחירות, לא ממש מורגש, קצת מתחילים להרים הילוך, יש לנו כמה דברים מעניינים לדבר עליהם. אחד זה ההבטחה של נתניהו שהוא משריין איזשהו תפקיד לראש המוסד יוסי כהן. כן. מה עומד מאחורי זה? כן, אז אמירה יחסית משמעותית של נתניהו אתמול בריאיון שהוא מעניק, וגם לאחר מכן השר אוחנה כאן אצלנו באולפן מחזק את האמירה, וגם הוא אומר אצלנו שראש המוסד הוא אחד מראשי המוסד הטובים שהיו לנו, והם ישמחו מאוד לראות אותו בתוך מפלגת הליכוד. כמובן שראש המוסד עדיין נמצא בתפקידו עד חודש יוני, ומנוע מכך, אבל בכל זאת... גם אחר כך יש, אני מניחה, זמן צינון, והוא לא יכול מיד להיכנס למערכת הפוליטית. אבל כמו כל דבר אפשר תמיד לתקן בחקיקה אם רוצים, אבל גם אם לא מתוך הכנסת, את זה באמת צריך לשאול יועצים משפטיים, אולי לתת לו תפקיד אחר שלא חל עליו הצינון, גם את זה כמובן צריך לבדוק. כמובן שהיום בתגובה לעתירה של אחד מארגוני השמאל, מבהירים במוסד מטעמו של ראש המוסד שלא קיים שום קשר פוליטי בין מפלגת הליכוד, ראש הממשלה, לבין יוסי כהן, ראש המוסד, אבל כפי שפתחתי ואמרתי, זה לא הפתיע בכירים היום בליכוד, שאומרים, אנחנו יודעים היטב שנתניהו בונה עליו ברגע שיסיים את התפקיד. זה מעניין, אני מניחה שגם היו תגובות במערכת הפוליטית שאמרו, סליחה, ראש הממשלה, אל תשתמש בראש המוסד כקלף שלך בבחירות. כן, אבל כאשר רם בן ברק רק סיים את תפקידו כסגן ראש המוסד, שם אם אני לא טועה אין את הצינון, וקפץ מיד ליש עתיד, שם זה פחות הפריע. מאיר דגן, זכרו לברכה, שגם היה מאוד מעורבב ופוליטית, ועוד רבים וטובים אחרים שסיימו את כהונתם, גם אם זה בשבק, גם אם זה במוסד, אבל כאשר זה דמות בחירה, שללא ספק הייתה משמעותית בשנים האחרונות, שעל פעולותיו ועל פעילות המוסד אנחנו רק יכולים לדמיין או שומעים על פי פרסומים זרים, מן הסתם זה מרים גבות, כי יכול באמת להיות איזשהו קלף משמעותי, ודאי בתקופה כל כך רגישה. טוב, בוא נדבר על פרסום שלך, מאוד מעניין וחשוב, ומה שנקרא, עם כל הפוליטיקה סבנו עד לפה, והם לא באמת מצליחים לחדש לנו, אבל הסיפור הכואב הוא עלייה משמעותית במקרי פליטות כדור בצהל, כן. במספרים משמעותיים ומדיגים. נכון, אז קודם כל אנחנו מפרסמים את זה כעת לראשונה לבקשת ערוץ 20, צהל חושף נתונים כואבים. בשנת 2019 היו כ-72 מקרים של מה שמכונה פליטת כדור, אבל שימי לב שרה לגדילה המשמעותית, בשנת 2020 דווחו 114 מקרים, אנחנו מדברים פה על גדילה של 58% באירועי פליטת כדור. עכשיו אני רוצה שנייה להתעכב על המונח הזה, כי גם בצהל מבינים שהוא בעייתי מאוד. נשק אישי, אם זה אקדח, לרבות רובה, לא פולט כדור, גם אם עכשיו נזרוק אותו ממטוס. החיילים שמואשמים חלקם בפליטות כדור, מישהו דרך את הנשק, פתח נצרה ונקר. אחרת נשק לא יורה, ולכן צריך לפחות לדעתי לקרוא לאל בשמו ירי שגוי. כתוצאה מאותו מקרה ירי שגוי, נהרג יונתן גרנות וגם סמל משנה נעים מדי ממגב, רק הם בחודש פברואר האחרון, ועוד חייל כבן 19 מהמשטרה הצבאית, נפצע באורח קשה במחסום מודיעין, שלושה אירועים קשים מאוד, שהביאו אותנו באמת לבקש את הנתונים הללו. בסופו של דבר, כאשר חבריהם של אותם חיילים, זכרם לברכה, גם של נעים מדי וגם של יונתן גרנות, מעידים על דפוס פעולה בעייתי מאוד בכל ההתנהלות לבטיחות בנשק ביחידות שלהם. של בעצם יד קלה על ההדק, לפעמים התחושה היא
שנתנו צעצוע, כי ברוך השם, החיילים האלה לא התנסו בלוחמה, ולא נמצאים באיזה מוד לוחמתי, ולכן זה נראה להם הגיוני, אפילו אני חושבת שאם יונתן גרנות זיכרונו לברכה זה היה עם נשק לפיזור הפגנות, כלומר, בטח זה לא יעשה שום דבר, בטח, כלומר, אני ליבי ממש, גם עם כמובן המשפחות, וגם עם מי שירה, כלומר, זה ברור שזה לא בכוונה תפילה. לגבי מי שירה, אני מטיל ספק מהסיבה הפשוטה, ששני החיילים הללו, גם שוטר מג"ב וגם לוחם צה"ל, שנהרגו מאותו ירי שגוי, שניהם נפגעו בראשם. זאת אומרת, גם מטווח קצר, אחד בחדרו ואחד בסמוך אליו ממפקדו האישי, שניהם נפגעו בראשם, וכפי שפתחתי ואמרתי, נשק לא יורה אם אדם לא לוחץ על ההדק, והאירועים האלה כמובן הם תחת חקירה, ברגע שיהיו את הממצאים ואת הלקחים, כמובן שאנחנו נביא אותם. הלל ביטון רוזן, תחקיר מאוד מאוד חשוב. כמובן שנעקוב בתקווה שיהיה שינוי. תודה רבה שהיית איתנו. בשמחה, שרה. לילה טוב. אנחנו להפסקה קצרה לפרסומות, מיד חוזרים. עכשיו נאמר לילה טוב לשניים, אבי בניהו ואמנון שומרון, שניכם יועצי תקשורת, לילה טוב לכם, תודה שהצטרפתם אלינו. לילה טוב אבי, לילה טוב שרה. טוב, בואו נדבר על תפנית מעניינת של יאיר לפיד ביממה האחרונה. הוא בעצם יוצא בקמפיין נגד המפלגות הקטנות בגוש שלו, אפשר יהיה לשנות את ראש הממשלה רק ממפלגה גדולה, לא ממפלגות של 4 ו-5 מנדטים. נכון מצידו, אבי? תראו, יאיר לפיד הוא המנהיג של המפלגה הגדולה בגוש של המרכז-שמאל. מטבע הדברים הוא רוצה להיות עוד יותר גדול. הוא רוצה להיות מוכן להתייצב מול גוש אפשרי של בנט וסער, בתוך גוש מתנגדי נתניהו בליל הבחירות. אולי ביחד עם איווט, אולי לבד, והוא בעיקר לא רוצה להפסיד קולות, המפלגות שמתנדנדות מציקות לו כראש הגוש, וזה קצת לא נעים, אבל הוא מנסה באמת לפגוע גם במרץ וגם בכחול לבן, עם העבודה קצת יהיה לו יותר קשה. אני יכול להבין אותו, למרות האי נוחות, כן. בדברים שלו כלפי מפלגות אחרות. מצד שני, אמנון, ליאיר לפיד אין שום אפשרות להיות ראש ממשלה אם מרץ והעבודה לא עוברים את אחוז החסימה. אז אולי הוא צריך לעשות מה שנתניהו עושה, שאומר, לא אכפת לי אם תצביעו לי או לסמוטריץ'. אני מסכים איתך, הוא היה צריך כנראה לקבל, אני מסכים איתך, אני חושב ששני הניתוחים של שניכם הם נכון, אחד מתנגש עם השני, אני מניח שהוא הבין את המשמעות שאם הוא מצליח להשיג את מה שהוא משיג, אז הוא בעצם גורם לכמה מפלגות מהשמאל שהם לא לעבור את אחוז החסימה, שזה בעצם החלום של נתניהו, אבל כנראה מול הדבר הזה יש לו את הרצון להיות חזק, להיות גדול, להגיע מול בנט, מול שר, באולי ביותר מכפול משניהם, ולא לאפשר להם לנסות לאלץ אותו, בכל חיבור שלא יהיה ביניהם, לאלץ אותו לוותר להם בראשות הממשלה. אז מתוך מה ששניכם אומרים, בעצם יוצא שיאיר לפיד, בתוך הדילמה הזאת של האם להיות, האם בכלל להיות אופציה שמחליפה את נתניהו בתוך גוש גדול, או האם לוותר על האגו אל מול שר ובנט, הוא לא הצליח לוותר על האגו. הבעיה שלו יכולה להיות יותר מורכבת. הוא יכול בליל הבחירות למצוא את, למשל, את נפתלי בנט ואת גדעון סער ביחד, הולכים לליכוד ואומרים לו, תשמע, אנחנו שנינו אנשי ליכוד, עזבנו בגלל נתניהו, אנחנו רואים את עצמנו שייכים למחנה הליכוד, לפני רבע שעה יפלנו פה, או יצרנו גוש חוסם נגד ממשלת ליכוד ורשות נתניהו. זה יהיה אך אבילי אם, אם בכנסת של 80 חברי כנסת ימניים, הליכוד לא יהיה בפנים. אנחנו שומרים לכם את האופציה לזיז את נתניהו ולהתחבר. ואז יאיר לפיד נערך גם לאפשרות כזאת. כן. ולכן הוא רוצה להיות כמה שיותר גדול ביחד עם איווט וביחד עם אחרים, אבל אלה בחירות מוזרות מאוד, מאתגרות מאוד, לא התנסינו בהן בעבר, שהאיום של ראש הממשלה הוא בעיקר מימין, יש פה חולי קורונה, מעטפות כפולות, עסק מורכב, הציבור מאס, באמת אי אפשר לדעת מה יהיה. לחלוטין. בואו נראה דברים שאמר היום נתניהו לגבי הצבעה למפלגת הציונות הדתית.
אני יכול להגיד בוודאות דבר אחד. הציונות הדתית של בצלאל סמוטריץ' בכל מקרה תלך איתנו. אז לפחות אין את החשש הזה. או הוודאות הזאת שיש במקום אחר, הוא בכל מקרה ילך איתנו, ללא כחל וסרק, הוא לא משחק, הוא לא מגמגם, הוא לא מהמם, הוא גם לא מצטדק. אז אני אומר לך, אני רוצה שתצביע ליכוד, אבל אין לי בעיה אם תחליטי להצביע. אין לי בעיה אם תחליטי להצביע לציונות הדתית. אוקיי, זה די מדהים הדיבור הזה. אני זוכרת את הוועידה הזו בדיוק לפני שנה, ואז נתניהו, מה שנקרא, שתה את בנט, הוא ממשיך בקו הזה, רק שעכשיו יש לו עוד מפלגה לשמור עליה, אמנון. כן, בסדר, תראו, הכל, האמת היא באמת, הכל כבר נורא שקוף, הכל ברור, ובסוף, סמוטריץ' הוא אבן הראשה של קואליציית נתניהו הבאה. בלעדיו, יכול להיות בסוף קונסטלציה כזאת או אחרת, אבל אם הוא רוצה ללכת ברגל בטוחה, בטוחה, לתוך הקואליציה הבאה, הוא חייב את בצלאל איתו. הוא חייב את הציונות הדתית. ובשביל זה בצדק הוא נתן את אופיר סופר למקום 28, רק כדי שיתאחדו מבחינתו שאולי חמישה מנדטים, שישה מנדטים. אין לו את הדילמה כמו שהייתה מול כחול לבן, מי המפלגה יותר גדולה. הוא יהיה יותר גדול. אז הוא יהיה עם 27, 26, 28, לפיד לא יעבור את ה-20, 19, כן, 21. כן. כלומר, זה החשש מפלגה גדולה לא יהיה לו. הוא צריך שהם יעברו את ה-4-5 מנדטים שלהם. אז אבי, תייעץ שנייה לבנט, מה לעשות עם הדבר הזה? בעצם נתניהו כל הזמן מסמן אותו כמי ש, כמו שהוא עשה גם בפעמים קודמות, כמי שילך עם לפיד, אבל בנט לא רוצה להתחייב שהוא הולך רק עם נתניהו. אם הייתי בנט, הייתי מדגיש שבנימין נתניהו קורא לתמיכה בבן גביר, כי הוא רוצה את בן גביר בוועדה לבחירת שופטים, ובנט הוא אדם מבוגר אחראי שהוכיח את עצמו גם בקורונה, הוא יכול להחליף את ראש הממשלה, ומספיק עם הטריקים והשטיקים האלה, הוא יכול להצביע על כל הערבובים של נתן אשל והרב דרוקמן, וכל מערכות הבחירות האחרונות עם הציונות הדתית, ועם הרב רפי פרץ, ועם סמוטריץ' מפה, ובן גביר משם. אבל הוא גם שייך לזה. בפריק... הוא שם את עצמו במקום אחר, אבל שימי לב שביבי לא מזכיר את בן גביר, אבל הוא נלחם כדי שבן גביר יהיה בכנסת, שזה מעניין, בפני עצמו. אמנון, למנות אותך ליועצו של בנט? בן גביר מזמן הפסיק להביא לחמשי הציונות הדתית. אני מניח... כן, אמנון. אני אומר, בן גביר הפסיק מזמן להבין את הציונות הדתית, כמו שסמוטריץ' גם הפסיק להבין. אני זוכר שמתן כהנה בבחירות הקודמות אמר, אנחנו לא נלך עם סמוטריץ', הוא קיצוני. ואז הוא נכנס אליו, והצטרף אליו הכל בסדר. אז היום יש לנו קיצוני אחר, בן גביר גם הוא כבר לא מוגדר כל כך קיצוני. ואני לא חושב שבנט, אם הוא יגיד את מה שיגיד ויצליח להסיט, כל אחד, הוא יכול להסיט כל אחד מהליכוד אליו או להפר. כולם כבר יודעים מי זה בן גביר, יודעים מי זה סמוטריץ', הכל כבר נאמר, הכל כבר נתחן, אנחנו במערכת בחירות רביעית בתוך שנתיים, כל השחקנים האלה היו כבר על המגרש, כל מה שצריך להאמר נאמר. כן, אני רוצה... אני אגב, הסתובבתי אתמול בחלק משכונות בית שמש, באתמול כן. בלילה, וראיתי מודעות של בן גביר לבד, בלי סמוטריץ' ובלי ציונות דתית. בן גביר הכי ימין שיש. כן, ראיתי גם שלטים שלו ברחובות, בן גביר יעשה פה סדר. זה נכון שמימין לא יש רק קיר, זה נכון. הבחור על הסוס. טוב, אני רוצה, נראה אם נספיק לדבר על ליברמן ועל האמירה הבזויה שלו בעיניי. זה יהיה קצר, כדאי להגיד את זה. אז בסדר, אבל שנייה אחת רק תגידו לי, איך מעלים את אחוזי ההצבעה? אנחנו שניכם נראים לי כמו כאלה שראו באמת כל יום מערכת בחירות, זה כבר כל כך לא... מפתיע אף אחד, והציבור הוא גם במקום הזה. למה את רוצה להעלות את אחוז ההצבעה? לא יודעת, זה לא טוב? אני רוצה שיהיו מעורבים. זה כל הזמן יש... לא, אתה שלם עם זה. אוקיי, אבי. אני חושב שהקמפיין של ביבי צריך להיות 11 שופטי בג"ץ אישרו והבינו שאני יכול וצריך להיות ראש ממשלה, הוא יכול להיות ראש ממשלה. סדר היום שלנו הוא כזה וכזה, אתם צריכים לצאת להצביע, אני חושב שזה אינטרס של כל המפלגות, כל הציבור להצביע, במיוחד שעכשיו אנחנו בתוך קורונה עדיין, הציבור מוטרד בבריאות שלו, בפרנסה שלו, יש מיאוס כללי מהפוליטיקה ומהפוליטיקאים, מחוסר היכולת של הקברניטים להתגבר על האגו,
מההסכם המצוין שהיה בין כחול לבן לבין הליכוד שהתפוצץ, כן. ואף אחד לא מבין למה ועל מה. אני יכול להגיד לכם בסוגריים שבנימין נתניהו עוד התגעגע לשותפים גנץ ואשכנזי. לגנץ ואשכנזי אולי הוא התגעגע, לניסנקורן ממש לא, כנראה ניסנקורן היה זה שהוביל אותנו לבחירות האלה. אם את שואלת אותו, טוב, זה הפרשנות שלך שניסנקורן הביא אותנו לבחירות האלה, לדעתי זה נתניהו בשלל טריקים ושטיקים, אבל אם בלילה תשאלי את נתניהו לפני שהוא הולך לישון, אתה מעדיף את אביגדור ליברמן ובנט אצלך, או את ניסנקורן, אני חושב שהתשובה שלו תהיה ברורה. כן. טוב, צריך גם קודם שהוא ילך לישון, בינתיים הוא מקפצץ לו ממקום למקום. בוא נראה רגע את הדברים שאמר ליברמן שעוררו סערה. אם עכשיו יגידו לך מצב שביבי זז הצידה, ואביגדור ליברמן והחרדים וכל השאר... אין דבר כזה. אני לא מוכן לשמוע חרדים. לא, אבל שימו את כפה מוסניים, ביבי הביתה, אביגדור עם החרדים, מה תסכים? את החרדים יחד עם ביבי על מריצה אחד ולמזבלה קרובה. אתם יודעים, כבר לא בא לי לדבר על ליברמן. מעניין אותי איך זה שאופירה וברקוביץ' הפכו להיות באמת אנשי הרוח של השמאל, שכל כך מבסוטים עליהם. אבל לא משנה, תתייחסו למה שאתם רוצים. בוא נגיד ככה, קודם כל, הוא יתאים להם והם מתאימים לו לליברמן. הם בריונים מסוג אחד, הוא בריון מסוג אחר. אבל תראו, אני חושב שהוא לא, זה לא רק עניין בריון, אני חושב שהוא אדם נטול מעצורים ואדם בעיניי מאוד מסוכן. הטרמינולוגיה הסנאתית, האנטישמית, שהוא הכניס פה לשיח, היא נוראית. אתה רואה את זה גם על המועמדים במוניציפליים, המועמדים שלו בכל המקומות המוניציפליים, שיש שם חרדים, איך שהם מדברים. לפעמים יש לי תחושה שהם באים מרוסיה, והם עושים איזושהי השלכה של אותה אנטישמיות שהייתה כלפי, הם עושים את זה עכשיו כלפי החרדים, זה הרגשה שלי. ואני בכלל חושב שזה אדם, הוא אדם, באמת הוא אדם מסוכן, הוא אדם שמלא בשנאה, את השנאה שלו הוא העביר פעם כלפי הערבים במערכות הבחירות הקודמות, עכשיו נושאים עם הערבים כנראה הם לא רלוונטיים לאלקטורט החדש שלו, והוא עובר ועשה חשבון והבין שהשנאה יותר משתלמת מבחינתו, תהיה מול חרדים. כן. אבי? זו השפה שבה נקט אביגדור ליברמן, שפה ירודה פסולה שאיננה מקובלת עליי. אני אומר, איך אומרים, נאמר, חכמים יזהרו בדבריכם, ואני מוסיף נבחרי ציבור שבעתיים. זה לא פעם ראשונה לצערי, לפני חודש או שבוע, לא יודע מה, אמר חבר הכנסת פיקרוס על בגיורת שיקסה. אני זוכר את ביבי נתניהו אומר לרב כדורי, השמאלנים האלה הם אינם יהודים. לא, הוא הכחיש את זה. הוא הכחיש את זה, אני שמעתי את זה, זה היה מוקלט, כן, שרה, אבל... צעירה. בסדר, אבל... זה היה הקלטה, אני אגיד לך מה, זה היה הקלטה בבום של ערוץ אחד, שהוא לוחש באוזן של הרב כדורי, השמאלנים האלה לא יהודים. הוא יכול להכחיש את זה עד הבוקר. לא אמר שהם לא יהודים, שכחו איך זה להיות יהודים. אני רוצה להגיד לכם משהו. אתם לא חייבים להגן עליו בכל מקרה, בכל מצב. אתה גם לא חייב לתקוף אותו בכל מקרה, אבל אם הוא אמר שכחו מה זה להיות יהודים... אני מזכיר לכם. רגע, אבל אתה מסכים ששכחו מה זה להיות יהודים, זה שונה מהם לא יהודים? לא, הוא לא אמר הם שכחו להיות יהודים, הוא אומר השמאלנים האלה הם לא יהודים. לא, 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 אבי, אתה טועה. אבי, אתה פשוט טועה. עובדתית, זה לא נכון. אוקיי. גם לא אהבתי את האמירה שלו, אני גם לא אהבתי את האמירה שלו על התחלואה. אבל לא הבנתי בכלל איך הגענו לזה. אני שואלת אותך מה אתה חושב. אני לא מדברת אבל על השפה. אבל אני לא מדברת על השפה. מדובר פה על בן אדם שמסית נגד חרדים. במעשים, לא רק בהתחלפות לשונית. אני מי שעוקב אחריי בטוויטר, אני ערתי בשנה, שנתיים האחרונות, על התבטאויות חמורות של אהוד ברק, שנוקט בשפת ביבים שאני לא אוהב אותה. אני לא אוהב את האמירה של ליברמן, אני לא אוהב אמירות אחרות של נתניהו. הוא גם כן חוטא בלשונו לא אחת, שהוא יורד על אנשי תקשורת ועל שמאלנים ועל כל מיני דברים כאלה. ואני אומר דבר פשוט, בסוף אנחנו נהרגים באותם טנקים, אנחנו מחלימים באותם בתי חולים, ואנחנו עומדים באותם פקקים. תפסיקו עם הדבר הזה, תיזהרו בדבריכם, נבחרי ציבור, שבעתיים מהרבנים ומכל אחד אחר. זה יכול להביא למצב קיצוני. האמירה של ליברמן לא מקובלת על הירודה, וראויה לכל גינוי. אני מסכים, אני חושב שיש לגבי נתניה, אני חושב שיש טעות עובדתית אחת, אבל אני מסכים עם אבי על הכל. רק דבר אחד, אבי, יש הבדל עצום באיזושהי אמירה כזאת או אחרת לבין קו תפיסתי, רעיוני, קונספטואלי, שהוא מבוסס, כל הקפה שלו מבוסס על שנאת חרדים. זה לא פליטת פה, זה שלט חוצות.
הוא מנהל מסע הסתה, בהתחלה היה נגד הערבים, היום נגד החרדים. אבל הוא חי מהשנאה. על חכמים יזהרו בדבריכם, אנחנו כנראה שלושתנו יכולים להסכים, נשתדל להיות חכמים ולהיזהר בדברנו. אבי בנייהו, אמנון שומרון, תודה גדולה שהייתם איתנו. אגב, גם השמרה היום מירי רגב ראוי לגינוי, אגב, אם אנחנו כבר מדברים. איך הצלחת להשחיל לי עוד משהו כשאני חייבת לצאת לפרסומות? תודה רבה לכם, לילה טוב. לילה טוב. אז פרסומות כבר חוזרים. שבנו ומצטרפת אלינו מומחיתנו לערב, דוקטור לירז מרגלית, פסיכולוגית חוקרת התנהגות בעידן הדיגיטלי. לילה טוב לך. לילה טוב, שרה. אז אנחנו בפינתנו שאלי את המומחית, ואנחנו רוצים לדבר על פייק ניוז. פייק ניוז גם בהקשר הפוליטי, זה מאוד מעניין כשאנחנו שבוע וחצי לפני בחירות, וגם בהקשר של החיסונים. כל הדבר הזה את ככה מתמקדת בו. בואי נדבר רגע על הפוליטיקה. אנחנו רואים המון המון פייק ניוז, מכל הצדדים מנסים להראות איך עוברים אליהם, והנה סרט על הנער הזה שהצליח לעבור אליי, והנה המוכר בבסטה שעבר אליי וכולי. אנחנו מאמינים לזה כבר, או שזה לא עובד עלינו, ולמה בעצם הפוליטיקאים עושים את זה? הפוליטיקאים עושים את זה כי הם הבינו שהיום אנחנו בתקופה של הצפה מטורפת של מידע. ואם אנחנו רגע נתבונן בכל מה שקורה פה בעולם המידע הזה, ה-TMI, ה-Too Much Information, מהפרספקטיבה של המוח שלנו, אנחנו נבין דבר אחד פשוט, אין למוח שלנו שום סיכוי לבוא ולאבד את הררי המידע האלה, ולכן המוח שלנו מתבסס על המנגנון היעיל ביותר שהתפתח אצלו, שהוא הרגש. ואנחנו יודעים שפייק ניוז עובדים על הרגש, כי חייבים להבין דבר אחד, פייק ניוז זה לא שאני בא ואני אומרת, השמש זורחת בלילה, זה לא פייק ניוז, את זה אין לנו בעיה להבין שזה שקר. פייק ניוז זה שהעמדות והדעות של בני אדם באים ומשתקפים אצלנו כאמת לעמיתה ומשנים סדרי עולם. עכשיו אם את מדברת על הפוליטיקאים שלנו, אז בואו נראה מה מעניין, מה הדבר הכי מעניין שקרה פה בבחירות האלה. הם הבינו שאנחנו לא הולכים לאבד את כל המידע, ולכן כל הקמפיינים שלהם, אם תשימי לב, יצאו קמפיינים של 3 מילים שמופרדות עם נקודה ביניהם. עם נקודה, ביניהם. כן. כי מה זה אומר? חזק, אמיתי ועצבני. זה כמו כל הסרטי פעולה. זה ממש ככה, זה ההבנה שאין סיכוי שמישהו הולך לקרוא. אנחנו יודעים מהרשתות החברתיות שאנחנו קוראים רק כותרות, אנחנו מסתכלים רק על מילים שנוגעות בנו, ולכן מי שמצליח לחדד את המסר בשלוש מילים, זה זה שינצח את הבחירות האלה. כן, זה כאילו הקשבת להתחלה של התוכנית שלי, שדיברתי על הספינות, כשמדברים על ספינות, נתניהו, שחיתות, אף אחד לא מבין בדיוק מה יש בסיפור הזה, וגם אם אני אוכיח באותות ובמופתים ובמסמכים שזה לא הייתה שם שחיתות, זה לא ישנה, כי יש 3 מילים שכאילו מייצרות תודעה. בדיוק. ואחת, נגיד, לצורך העניין, לביבי היה קמפיין, אפילו אני קוראת לו גאוני. כי הוא אפילו לא דיבר על עצמו, הוא בא ויצר את 3 המילים האלה, גן, שמאל, חלש. ושלוש המילים האלה שכאילו לא אומרות כלום, אומרות הרבה מאוד מבחינת התודעה שלנו, כי אנחנו עובדים באופן אסוציאטיבי, ואם אני יודעת לקשר איזשהו בן אדם לקונוטציה שלילית, אז כל פעם שאנחנו נראה את הבן אדם הזה, זה מה שאנחנו נחשוב. כן. עכשיו, חשוב להבין, שרה, שהמוח שלנו הוא לא עובד כמו מחשב. המוח שלנו, גם אם אני אבוא ואני אגיד לך שאני הולכת להציג לך מידע שהוא פייק, אבל אני אחזור עליו מספיק פעמים, המוכרות של המידע תקרום לנו להרגיש שהוא אמיתי. עכשיו, יותר מזה, גם ברגע שיש דברים שהם מעניינים אותי, והרשתות כבר יודעות לזהות מה מעניין אותי, אז זה מגדיל לי טראפיק, כן? מגדיל למי שלוקח בעצם, מרוויח מזה כסף, ואז גם לגוגל שווה להפיץ כאלה מסרים. אם אנחנו הולכים לנושא החיסונים, לצורך עניין, גוגל מצד אחד אומרת, אנחנו נלחמים בפייק ניוז בנושא החיסונים, מצד שני, יש אתרים שעושים מיליונים, ואפילו שמעתי מספר של מיליארד שקלים, כן, בכלל ברשת, מכך שהם מפיצים פייק ניוז, ומוכרים גם פרסומות של גוגל. בדיוק. מה שקורה עם האלגוריתמים,
אנחנו נכנסים לרשתות כמו פייסבוק או טוויטר, ששם מתנהל רוב השיח, או לגוגל. ומה שקורה שאנחנו לא יודעים, זה שהאלגוריתמים מייצרים בעצם מידע מותאם אישית לכל אחד מאיתנו, כי אם אני אכנס לפיד ואת תיכנסי לפיד, כל אחת מאיתנו תראה פיד שונה לחלוטין. עכשיו, מה שקורה זה שאם עכשיו אני אבוא ויחפש בגוגל מידע על משבר האקלים, אז אני אראה מידע שמותאם לאופי שלי, ואני אראה בעצם על הסכנות וההשלכות שיכולות להיגרם ממשבר האקלים. אבל אם בן אדם שיש לו נטייה להאמין לקונספירציות, ואנחנו יודעים לפי האלגוריתמים למי יש נטייה כזאת, מה שהוא יראה בחיפוש שלו זה שמשבר האקלים הוא פייק ניוז והוא לא קיים. אותו דבר ברשתות החברתיות. אנחנו חושבים שאנחנו רואים את המידע האמיתי, אבל למעשה, את דיברת על חיסונים, אז יש אנשים מראש שמבחינת תכונות האישיות שלהם, יש להם נטייה הרבה יותר גדולה להאמין לקונספירציות. ולכן פייסבוק ברגע שהיא יתרה אותם, היא לא עושה את זה מתוך רוע, היא עושה את זה כי היא יודעת שזה מה שיגרום להם להישאר. כי זה אלגוריתם כאילו עיוור, כן. אני אומרת שהאלגוריתם הוא כאילו עיוור, הוא בעצם רואה מה עניין אותי והוא נותן לי עוד מזה. אז זה לא רק מה עניין אותך, אנחנו יודעים היום לזהות לפי מילים מסוימות שאנשים משתמשים בהם, תכונות אישיות נוירוטיות, אנשים שהם נוירוטים, מאוד קל להפחיד אותם. ואז אני יודע בעצם לשייך להם מסרים מסוג מסוים. ואנשים בעלי תכונה של מוחצנות, שאני יכולה לזהות אותם לפי מספר הקבוצות, ולפי מספר הלייקים שהם עושים ממש ברמה כזאת, אני אשלח להם תכנים עם מסר יותר אופטימי. וככה, זה לא כמו שלט חוצות באלון שכולם רואים אותו. אני אשלח לכל אחד מהסגמנטים האלה מסר מותאם אישית שברור שיעשה עבודה הרבה יותר טובה. מעניין. לירז, דוקטור לירז מרגלית, יש סיכוי שאנחנו נחזור לבדוק עובדות, או שבעצם מה שעובד בקולנוע, בספרות, בכל מקום, הפעלה של הרגש, זה מה שיישאר איתנו ואנחנו, את המוח שלנו ילך וירדם לו? אז מסתבר שאנחנו פחות ופחות בודקים את העובדות, ויותר מזה, אני אגיד לך, כשאני הסתכלתי על מחקר, כדי לראות מה גורם לאנשים מתוך מגוון הפוסטים או הציוצים שהם רואים לחשוב על ציוץ שהוא אמין, ומסתבר שהתשובה היא מאוד פשוטה. ככל שלציוץ מסוים יש יותר לייקים ויותר ציוצים מחדש, הם יחשבו שהוא אמין בלי בכלל לבדוק את תוכן המסר, בלי בכלל לבדוק מי שולח המסר, כלומר זה כלל האצבע שלנו לאמינות לצערי, ואנחנו רואים שהיום בעידן הרשתות, מה שהמחקרים מראים, שלבוא ולבדוק אמינות של ציוט מסוים, גובה מאיתנו כל כך הרבה משאבים קוגנטיביים, שאנחנו נעדיף ללכת עם הרגש שלנו, והכלל הוא כזה, מה שמעורר אצלנו יותר רגש, ככה יש יותר סיכוי שהוא יתפוס, אבל לצערי, לרגש שלילי יש השפעה הרבה יותר משמעותית על המוח שלנו, מאשר לרגשות חיוביים. אנחנו צריכות לסיים כאן, אבל לפי דעתי לא סיימנו את השיחה, כי את צריכה להגיד לנו, אז איך כן, אנחנו רוצים לצאת עם איזשהו מסר אופטימי. האם נצליח לחשוב מהראש ולא מהבטן מתישהו? דוקטור לירז מרגלית, הבן תחומי הרצליה, תודה רבה שהיית איתנו. לילה טוב. לילה טוב. ועכשיו, כמו בכל יום, אנחנו רוצים לסיים אותו עם פסוקו של יום, הוא מצטרף אלינו, הרב הראל מקייס, רב בית הספר תחכמוני בנתניה, שחקן תיאטרון, חוקר יהדות ספרד, לילה טוב לך. ערב טוב, לילה טוב, חודש טוב. וחודש טוב, נכון, חודש טוב. אז איזה פסוק בחרת לנו? ככה, אני ברגע שאמרתי שצריך לבחור פסוק, אמרתי לעצמי, הדבר שישר ככה קפץ לי, זאת השורה האחרונה בעצם מהפיוט ידידי השכחת של רבי יהודה הלוי. כן. המשפט אומר, היש בלתך גואל ובלתי אסיר תקווה, תנע עוזך לי כי לך אתנה דודי. מעניין, למה זה הדבר בעצם, הראשון לי, שככה כן. עלה בך? אז ככה, כמה דברים. קודם כל, יש לי בלב פינה חמה לפיוט הזה של רבי יהודה הלוי, מכמה סיבות. אחת, אני גדלתי ברחוב יהודה הלוי בנתניה. דבר שני, זה הידידי השכחת, זה השם של פינה שאני מפעיל מיזם בפייסבוק, שאני למעלה משנה כבר כל שבוע מפרסם פיוט כלשהו, וכותב עליו ככה את הנקודה האישית שלי יחד איתו, ומתי שרים אותו, מתי אני נפגשתי איתו, פירוש ככה, מאוד ככה בסיסי עליו. וכמה ביצועים בתגובות, פינה ככה שאני הולך איתה למעלה משנה.
עכשיו, הפיוט הזה ספציפית, אנחנו עכשיו חודש הגאולה התחלנו, וכל הפיוט כולו, רבי יהודה הלוי מדבר, כן, הפזמון שאנחנו מכירים אותו, בעיקר את הפזמון, ובדרך כלל שרים את הבית הראשון, שני, ואז עוברים הלאה. אבל הפיוט כולו הוא בעצם מין, לא יודע אם להגיד, ביקורת, אלא טענה קשה כלפי הקדוש ברוך הוא שמשאיר אותנו בגלות, עוד כשרבי יהודה הלוי כתב את זה, כנראה הוא לא ידע עוד כמה שנים, עוד הולכים להיות בגלות. בכל אופן, לאורך השיר הוא נותן כל מיני סיבות למה כן צריך לגאול אותנו. הלכנו אחרי הקדוש ברוך הוא במדבר וכל הדברים האלה. ובבית האחרון, שזה המשפט הזה שאני בחרתי, היש בלתך גואל, כן, אז היש בלתך גואל ובלתי אסיר תקווה, אני שמעתי על זה פירוש ככה משל נפלא, מאחד מגדולי פייטני מרוקו של הדור הזה, רבי חיים לוק, שהוא עוד זכה לצעוק מים על ידיו של רבי דוד בוזגלו, והוא מסביר את זה ככה. הוא אומר, היה פעם איזה בן אדם אחד, היה לו ראש מאוד מאוד גדול, וכל חנות שהוא חיפש כובע, לא היה לה, כובעים היו קטנים מדי. יום אחד הוא רואה חנות, כתוב בזה, כובעים בכל הגדלים. הוא אומר, טוב, בוא ננסה, נכנס לחנות, אומר לו, תגיד לי, כמה עולה כובע? הוא אומר לו, 100 שקל. הוא אומר לו, אבל כמה עולה כובע בשבילי? הוא מסתכל על זה, אומר, טוב, זה 200 שקל. הוא אומר לו, מה אתה עושה לי 200 שקל? איפה תמצא מישהו עם ראש בגודל כמו שלי? אהה. אז הוא אומר לו, כן, אבל איפה תמצא כובע כמו זה? כן. אז ככה שבעצם כל אחד מוצא אחד את השני, זה בדיוק מה שרבי יהודה הלוי פה אומר. גם אנחנו וגם הקדוש ברוך הוא זקוקים אחד לשני כדי להוציא אותנו לגאולה. כן. יפה. בדיוק. היש בלתך גואל, האם יש עוד מישהו ממך שגואל, ובלתי אסיר תקווה, מישהו שכמוני שמחכה לתקווה, כן, על פי מה שכתוב בספר זכריה, אסירי התקווה. כן. שובו לביצרון אסירי התקווה. כאילו, אנחנו אסורים בתוך התקווה, אנחנו כל הזמן רק מחכים. יש עוד עם שאתה מכיר, נכון. שכל כך מחכה, שיגלו אותו, רק אנחנו. ורבי יהודה הלוי, כשכתב את זה, נכון, לא ידע שאנחנו, אמנם זה היה בתוך כל כך הרבה דורות, שהיינו אסירי תקווה, ואנחנו עדיין תמיד בתקווה, אבל כמה חלומות כבר הגשמנו, וכמה מדהים שאנחנו פה מקובצים מכל הגלויות, והנה אתה... ככה אכפת לך, ולא שוכח, ידידי, לא שוכחת את הפיוטים. כן, משתדל שלא לשכוח. וגם מציג אותם, אז זה ממש יפה. תודה רבה לך, הרב הראל מקייס. תודה רבה. שככה שלחת אותנו לישון עם קצת רוח. תודה רבה גם לכם שהייתם איתנו. נהיה כאן גם מחר בשעה 11, שיהיה לכם לילה מצוין. להתראות.